זה אליה בן דוד, בן 19, מתגורר באזור שילה. ככל הנראה, האדם היחיד בישראל שנשלח למעצר מנהלי ושוחרר תוך יום אחד. בן דוד עמד השבוע במרכזה של מחלוקת חריגה בין שר הביטחון לשבק. תחילת הסיפור לפני 10 ימים, כשנעצר בחשד לידוי אבן מרכב חולף, ממנו נפצע נהג פלסטיני בראשו. במשך כל אותם ימים נאסר עליו לראות עורך דין, ובן דוד שתק מול חוקרי השבק. חסים לי את העיניים, לוקחים אותי, מכניסים אותי לאיזה חדר, אזוק ידיים ורגליים לכיסא. נמצא שם בין חוקר אחד לעשרה חוקרים, תלוי בזמן. לא היה לי עורך דין, לא היה לי אפשרות לדעת על מה חוקרים אותי, לא אכלתי לדעת בצורה ברורה מה הם רוצים ממני. אחרי 8 ימים הורה בית המשפט המחוזי לשחרר את בן דוד מחוסר ראיות. בהחלטה נמתחה ביקורת חריפה על גופי החקירה ונכתב, לא ניתן לעבור על העניין כאילו כלום. השופט ביקש גם להעביר את החלטתו לבחירים בשבק, במשטרה ובפרקליטות. כמה דקות אחר כך, כשהוא עומד בפני שחרור, בן דוד נשלח למעצר מנהלי. חוקרים אמרו לי שהם הולכים להוציא נגדי צו מנהלי במידה ו... והשופט יחליט לשחרר אותי. הם אומרים, השופט יחליט לשחרר אותך בבית משפט השלום, נערר למחוזי, אם במחוזי ישחררו אותך, נערר לעליון, ואם גם בעליון ישחררו אותך, נוציא צו מנהלי לשלוש חודש, ואחרי זה לעוד שלוש חודש, מעצר מנהלי ועוד מעצר מנהלי, ואחרי זה הרחקות ומעצרי בית, נלחם בך עד סוף החיים. מאותו רגע הופעל לחץ ציבורי על שר הביטחון בנט, שאישר לראשונה מזה 3 שנים מעצר מנהלי ליהודי. גם משפחתו של בן דוד, שחלקה פעילה במפלגת האיחוד הלאומי, הייתה שותפה ללחץ. כולם הבינו שמדובר פה בצעד הזוי ששבק הוא מעל הבית משפט. אז תעת, שלחנו אס-אמסים לחברי כנסת, שלחנו וואטסאפים, פרסמנו בפייסבוק, קראנו לכולם להצטרף למאבק, וברוך השם, באמת הרבה אנשים נענו והצטרפו, ונוצר גל ציבורי ומחאה גדולה. לבסוף, אחרי קצת יותר מיממה, ביטל בנט את המעצר המנהלי, והחליף אותו בצו הרחקה מיהודה ושומרון, מעצר בית לילי והגבלות נוספות. המידע המודיעיני שהציג שבק לבנט לא השתנה מרגע שחתם על המעצר, ועד שביטל אותו. במהלך הימים האחרונים אנחנו חווינו חוויה שלא חווינו שנים רבות. אני חושב שאנחנו צריכים לבדוק טוב טוב בבתי המשפט, ואני קורא לשופטים שיבחנו את הדברים כמו שבחנו השופט מלמד והשופט רויאן את הדברים, והוביל בסופו של דבר לצדק, לשחרורו של אדם חף מפשע מהמאסר. אני חף מפשע, אני לא קשור לאירועים כאלו ואחרים. גם בית משפט השלום קבע את זה, גם בית משפט המחוזי, והשבק יכול להגיד מה שהוא רוצה להגיד. בית משפט קבע את זה, וזהו, הם לא יכולים לפעול איך שבא להם, אחרי שבית משפט קובע שאני חף מפשע. משירות הביטחון הכללי נמסר בתגובה, אליה בן דוד, פעיל ימין קיצוני ואלים, חשוד בביצוע פיגוע טרור חמור. אנו דוחים את טענותיו כי החקירה בוצעה שלא כדין. חקירתו התנהלה בהתאם להוראות החוק והפסיקה, ונתונה לפיקוח פרקליטות המדינה ובתי המשפט. תכליתה, שמירה על ביטחון המדינה.